שלום כולם, אני בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין הראשון לשביעי ביולי 2018. נעשה את זה קצר השבוע. תמונת השמיים נשארת פחות או יותר כפי שדיברנו עליה בשבוע שעבר. זה זמן שהוא עדיין יש לו אופי מאוד מאתגר, אופי שיכול גם מאוד לתסכל. אנחנו צריכים להבין שהריקוד בחיים כרגע הוא הרבה פעמים צעד קדימה צעד לאחור, ושיש תחושת נחיצות שאנחנו צריכים לזוז קדימה. יש דחף לפעול שיכול להיות ממקום לחוץ, ממקום חרד, ממקום שמבין שאם אני לא אעשה התקדמות זה פשוט לא יקרה. והרבה פעמים אותה חרדה, אותו לחץ, זה מה שמביא את הצעדים קדימה שהם עדיין בוסריים, שהם עדיין לא בשלים מספיק, ואז יש את אותו צעד לאחור. הורדה של קצת מהלחץ וקצת מתחושת הדחיפות יכולה לגרום לנו לפעול בצורה יותר שקולה. נכון ג'ורג'יה? ג'ורג'יה פה מסכימה איתי על הקורסה. בואו נראה אם אנחנו יכולים לעשות לכם טילט של המצלמה. ג'ורג'יה! אתם טועים, המראה מחזירה לי אור מהחלון, ככה שאין לי צל על צד אחד של הפנים. וזאת ג'ורג'יה! ג'ורג'יה, מה את חושבת על נסיגת מאדים? ספרי לנו. מה את חושבת על נסיגת מאדים? זה מעניין לך את הזנב? כן, זה מעניין לך את הזנב. אוש, אוש, שאין כאלה דברים כמוך. אוש. חזרה לענייננו, אני יודע שג'ורג'ה זה הדבר המעניין פה, אבל תשמעו, אתם צריכות גם לסבול אותי לפעמים. קורה, פעם בשבוע, תסבלו, מה קרה? אין לכם פולניות במשפחה? קצת גנים, מורשת. אז התמונת שמיים היא עדיין כזאת, והיא תהיה כזאת הרבה מאוד מהקיץ. כמובן שזה ייגע בנקודות שונות אצלנו, אצל כל אחד, ואנחנו גם נראה איך שהגל הזה של נסיגת מאדים משפיע על אנשים שונים בזמנים שונים. תהליכים אסטרולוגיים יכולים להשפיע קצת כמו מחלה שמתפשטת, איזו נגפה בגן או משהו. יש אנשים שיתפסו את זה ישר, שירגישו את ההשפעות האלה ישר, ושיעברו אותם גם הכי מהר, ויש את אלה שרק אחרי שכולם עברו אותם, הם רק נתקלים בהם. אז גם באסטרולוגיה זה ככה, וגם בהשפעות שאנחנו מרגישים בשמיים. בוא נתחיל ככה לדבר על השבוע, קונקרטית. יום ראשון, הראשון לחודש, ג'ונו, הלא היא הרה, אשתו של זאוס, שאחראית על כל הנושאים של נישואים והנושאים של נאמנות באופן כללי, נכנסת למזל שור, היא הופכת להיות הרבה יותר עקשנית שם, היא מתחברת אל הטבע. אפשר לומר בשפה פשוטה שיש פה חזרה לנאמנות אל העולם הטבעי, אל הטבע, ההגנה עליו, המשאבים שלו. יש הבנה שבתכלס, הניסויים האמיתיים שלנו פה בעולם הזה זה עם הסביבה. גם נכנסת לשור במשולש לסרס, הלואי דמטר, אלת האדמה והפריון, שנכנסת בדיוק למזל בתולה. גם הוא מזל אדמה. גם הוא מדבר על ריפוי, גם הוא מדבר על תיקון, והשתי חבר'ה האלו יכולות מאוד לסייע לנו, לא רק ברמה הגלובלית להתמודד עם בעיות, אבל ברמה המאוד מאוד אישית. לקחת את החיים שלנו ולעבד אותם ולטייב אותם, ככה שהגינה הזאת, הבוסטן הזה שלנו, שאנחנו קוראים לו חיינו, יפרח. ויפרח גם בצורה שהיא סוסטיינבילית ושהיא מסתכלת על יציבות ארוכת טווח. ברת קיימה, כפי שנאמר. יום שני, אין לי מה לומר. יום שלישי, ואני מצטער עם מישהי מכם חוגגת יום הולד ביום שני, פשוט אין לי מעברים לדבר עליהם בשמיים. ביום הזה שאני רוצה לדבר עליו. יום שלישי, דווקא יופי של יום, יום עם משולש בין השמש לירח, יום עם משולש בין הירח ליופיטר. כל הדברים האלה מתרחשים בערב, ככה שאם אתם יכולים לעשות משהו ביום שלישי בערב, ליהנות עם מישהו או מישהי אהובים, לצאת, לארח, מצוין. יום מעולה דווקא להיות בצד החיובי והמואר והכיפי של הדברים. יום רביעי הוא יום שהוא מצוין לעבודות אמנותיות, להיות בטבע, לנוח,
עבודות רוחניות, מוזיקה, ציור, אבל הוא פחות טוב לדברים אנליטיים ולמוח השמאלי שלנו, וצריך להבין שאנחנו יכולים להיות טיפה יותר מבולבלים, טיפה יותר שכחנים, טיפה יותר עצלנים ביום הזה ופסיביים. זה ישתפר לקראת אחר הצהריים. לקראת אחר הצהריים אנחנו יכולים להפוך להיות יותר עוצמתיים, יותר אנרגטיים, וזה בכלל לא רע. הערב יכול להיות קצת כבר מעצבן מבחינת עצבים, רמת עצבים, אז דווקא בערב תנמיכו להבות. יום חמישי, בכלל חמישי-שישי הם ימים קצת קשים, שישי פחות, חמישי יותר. חמישי יום עמוס בשמיים, אמנם יש לנו אספקט מאוד חיובי ביום הזה בשמיים של השמש במשולש ליופיטר, אבל זה אספקט שאנחנו נרגיש לאורך כל השבוע. וכשהשמש נמצאת במשולש ליופיטר, בא לנו ליהנות. בא לנו לשים רגל על רגל, בא לנו לשבת עם הדרינק הזה ליד הבריכה, בא לנו לנסוע לחול, בא לנו להרחיב אופקים, בא לנו ללמוד, בא לנו הרפתקה, בקיצור. וזה לא דבר רע, זה דבר מצוין. הסיבות שאני אמרתי שיום חמישי הן קשות, זה בגלל שמרקורי יעמוד בדיוק מול מרס, זה עוד פעם השפעה שאנחנו נרגיש אותה כל השבוע, אבל היא מגיעה לשיא שלה ביום חמישי. מרקורי, כוכב התקשורת שלנו, המילים שלנו, איך שאנחנו מתארים בסביבה ומתקשרים עם הסביבה. ומרס, כוכב המלחמה, אותו מרס שנמצא עכשיו בנסיגה, אחד נמצא בדלי, השני נמצא באריה. יכולים להתעורר פה לא מעט נושאים של כבוד, קונפליקטים על הרקע הזה. צריך להיזהר לא לפגוע גם בכבוד של אנשים, לא לפגוע בכבוד של הקבוצות שאני חלק מהם, של החברים שאני חלק מהם. חברים גם יכולים לפגוע בכבודי. ובקיצור, מה שחשוב הוא שגם בימים לפני, וגם בימים האלה, וגם קצת בימים אחרי, אנחנו מאוד נשים לב שהתקשורת שלנו היא תקשורת מכבדת ומכילה, והיא לא תקשורת שהיא לעומתית מדי, ושהיא התקפית מדי, או מתגוננת מדי. חירון ייכנס באותו יום גם לתנועה אחורית, הנסיגה הוא ישהה בה במשך תקופה די ארוכה, וזה רק מוסיף ליום הזה ולפוטנציאל שלו לפגיעה, או לפוטנציאל שלו לכאב. אם אתם רוצים דובדבן על הקצפת, אז גם הירח צמוד לחירון ביום הזה, וככה מתדלק את כל מה שקורה שם. אז to put it short, זה יום מאוד רגיש, גם היום לפני זה הוא יום רגיש, גם יום אחרי זה הוא יום רגיש. אנחנו צריכים מאוד לשים לב ביום, בימים האלה, עם האינטראקציה שלנו עם בני אדם אחרים. אנחנו גם פגיעים ואנחנו גם פוגעניים. וזה גם ימים טובים לריפוי, לריפוי של כאבים ופצעים כאלה מהעבר. יום שישי מאוד אנרגטי, מצוין גם לקומוניקציה, אבל יכול להיות דרמטי מדי, יכול להיות אובססיבי מדי, יכול להיות טוטלי מדי. זה יום שהייתי אומר גם ביום חמישי וגם ביום שישי, קצת חישוב דעת, קצת שיקול דעת, קצת ריחוק מהדרמה ומהרגשות, יכולים ללכת דרך ארוכה. ובשבת, דווקא כיף של שבת, שבת שיכולה להיות מיוחדת ואחרת ושונה ומלהיבה ומאוד מאוד מספקת, ואני מאחל לכולנו שאכן היא תהיה כזאת. אני רוצה להודות לכם גם על זה שאתם צופים, גם על זה שאתם משתפים, וגם על התגובות שלכם שחושפות את הסרטון הזה לעוד אנשים. ובשם ג'ורג'יה פה שמשתגעת לידי, אני אעשה לכם עוד טילט של המצלמה. היי ג'ורג'יה, היי. אז גם מג'ורג'יה וגם ממני, אנחנו מאחלים לכם מה זה שבוע כיפי וטוב. וכמובן, לייעוצים אישיים ולשיעורים וללימודים, מוזמנים לפנות אליי. כאן בועז פיילר וג'ורג'יה, להתראות.